טוב, עכשיו נלמד לחבר סיפון בקיור, כמו שזה פה את הקיור עם הברז. בסיפון אנחנו נעשה פה את כל התהליך, פה היציאה של הקיור ושם היציאה של הביוב. זה אז יש לנו פה סיפון קיור חדר אמבטיה סטנדרטי עם צינור גמיש, עם אופציה לצינור גמיש. פה נפתח את הקופסה ואני אראה לכם בפנים מה יש את החבילה ואיך זה עובד. טוב, מה שיש לנו פה זה הסיפון עצמו. יש פה את כל הפלסטיק המדגומי, צינור ישר שבא לפה, אבל אנחנו נשתמש בצינור הגמיש. יד. כי אין פה מקומות. יד הלך לאוטו רגע. שלא אגיד שאני לא מפרק. אנחנו נשתמש בצינור הגמיש, כי המגירה פה צמודה מדי ואז לא יהיה לנו מקום לסיפון. אז בשביל זה יש את הצינור הגמיש הזה. זה הכי שאני מבסוט, כי הוא אומר, אתה לא מבסוט, זה לא מביא כל... אני מסתובב, הוא ישמח. טוב. בוא נתחיל פה בחלקים. אני אראה לכם מה יש לנו פה. זה הולך לקיר עם הצינור הגמיש, זה האתם של הקיור, שימו לב, גומיה תמיד על קרמיקה, גומיה עם ברזל פה, הברזל אף פעם לא ישירות על על הקרמיקה. החלק הזה של הסיפון מתפרק, וזה בא מתחת, שוב עם הגומייה הזאת, שעושה את האיתום מלמטה. ואנחנו בשלב הראשון תופסים את את הברזל פה, על הצינור הזה מלמטה. אני פשוט בא מתחת, ומרגיג את זה בלי לחזק. רק ככה תופס את זה בעדינות. גם צריך לשים לב תמיד, כי זה פלסטיק, ואם תופסים את זה חזק מדי זה יכול לשבור. זה הבעיה עם פלסטיקים. נוריד למטה את המסרמה ואת התאורה, שתוכלו לראות מה קורה פה עכשיו. יד, עושה טובה, תלך לאוטו, תביא לי את המברג הגדול הצהוב או מברג פיליפס גדול, לא משנה. יש לנו פה את זה, זה מה שתפסנו פה בפנים לקיור, וזה יוצא למטה. נשים פה את הפנס, נשים את זה פה, אני מקווה שזה יהיה בסדר ככה בתמונה. הסיפון שהיה בנפס פה מתחת, ואז הצינור גומי הגמיש יוצא מפה וירד למטה לפה. אוקיי? מפה יורד למטה לפה. בתכלס עשו את זה, זה לא אני עשיתי, עשו פה את היציאות של המים הרבה יותר מדי נמוך, זה כבר לא הרבה תלוי בי, אבל זה מה יש. טוב, איך זה נתפס? יש לנו פה מכסה בורג, יש לנו פה אתם, אפשר לדבר על זה.
נכניס את זה פנימה ונדליש את זה ככה חיזוק עדין רק ביד, לא לחזק עם שפקות כדי לקרוא את הפלסטיק וגם לא לקרוא עכשיו ניקח את הגומי פה, את הצינור הגמיש ונעשה פה מדידה נוריד את זה כמה שאפשר גם הצינור הגמיש לא כזה גמיש אז אנחנו נעשה את הסיפון כמה שנמוך כמה שאפשר יותר נמוך עדיף רגע, אני חוזר. אני נמדוד עם מטר את המרחק פה בין זה לזה, נכניס פנימה ונכניס לפה, ויש לי פה, אני רואה מפה עד לפה, 23 סנטימטר, ניתן עוד זווית, זה 25 סנטימטר. אז אנחנו נחתוך את הצינור 25 סנטימטר ואז אנחנו נמשיך. טוב, חתכתי את הצינור לפי המידה שעשינו, הנה פה. זה הולך לקיר וזה הולך לסיפון. נכניס קודם לקיר פה. ואז נבריג את זה פנימה שוב, עבר גב ביד לא עם כל מיני פליירים או פלייר פטנטים או זה כזה פלסטיק וזה נשבר בקלות זהו בוא נדחוף כמו שאפשר נקבל את זה ונפתח את המים ונראה מה קורה ברגע לפני זה רציתי לראות לכם פה למעלה משהו יש פה את הגומיה הזאת שראיתי לכם קודם שמחזיקה את המגן הזה אני רוצה להחליף אותה יד איפה המברג שלך? או פה רגע, לא, לא פה. אבל במקום הגומיה היא לא יושבת טוב, אז אני רוצה לשים פה שדבר שנקרא מסטיק של אינסטלטורים. אני שם אותו הרבה פעמים במקום הגומיה הזאת שלא מחזיקה הרבה. זה מסטיק אינסטלטורים. לוקח ממנו. לא הרבה מדי תתבור את מה שיצא לראות את זה ומדביק פה מסביב וזה עושה איתום יותר טוב מכל גומיה שם את זה ככה מוריד פה מביא את הסיפון מתחת כמו קודם נשים לב שהגומיה במקום בורג מהדק ונפתח את המים בואו נראה מלמטה מה קורה
עוד שהן נזילות. ופה, ולפה, ושם נתקל רואה. לא, זה פשוט מומן שהשתמשו קודם, אין פה נזילה עכשיו, הכל בסדר. טוב, יופי, אין נזילות, אין נזילות, הכל דבר שלנו, מה נזיל יפה, מה יקרים, מה יקרים, וסיימנו פה את העניין. שלום לכם, כאן אורי. רציתי להודות לכם שצפיתם בסרטים. אם יש לכם שאלות או הערות, אשמח אם תרשמו למטה. בנוסף, אם אהבתם, אשמח אם תיתנו לייק. וכמובן, ללחוץ על הסאבסקרייב כדי להיות מעודכנים בסרטים חדשים שלי שיוצאים. תהנו, להתראות.